כל הטרלול של המזרח התיכון, דבר אחד בעשורים האחרונים נשאר יציב וקבוע. לחסן נסראללה יש מילה. כשהוא מאיים, הוא מקיים. בתור ישראלי, זה לא נעים לשמוע, כי זה עולה בדם. אבל זו האמת. ננתקל אל המרחלת מבעד החיפה, אל המבעד חיפה. בטח תשמחו לשמוע שלאחרונה נסראללה התחיל לזייף, ולא רק מול ישראל, אלא גם בזירה הפנים לבנון. לא מאמינים לי? קבלו דוגמה. בתקופה האחרונה לבנונים מעבירים שעות בעלטה בגלל מחסור בדלק. ונאלצים להיאבק על כל טיפה שלו ברחובות. אז נסראללה החליט להיות האביר על החמור הלבן ולפנק את כולם בדלק על חשבון הפטרון. אינשאללה, חטען, סנאתי בלמזוט ובנזין מן איראן. חטען. אבל זה לא ממש הצליח. וסל אלמזוט אל-איראני ועל אסס ידווי כל לבנן וירג'ע לבנן ללמג'ד. ולכן על הרغم من ذلك دخل لبنان في كنف العتم الشاملي العتمة اللي وعدنا فيها سيد الصادقين بأنه تنفرش دبي اللي بيضحكوا عليها كانت بالصحراء وسطوا على المريخ الوقت اللي نحن بال2021 كهرباء معنا مي معنا بنزين لسياراتنا معنا مازوت للمولدات طبعا الاشتراك معنا عشو بدي اتشكروا אז מה קורה לנסראללה ואיך זה קשור לאסון מלמל בירות? ברוכים הבאים לפרק ספיישל בטלנובלה הכי טרגית במזרח התיכון, קריסתה של ארץ הארזים. הנה כמה דוגמאות לכושר הירוט של נסראללה, מי שהיה עד לא מזמן אלוף אסיה במימוש איומים על ישראל. אוגוסט 2019, ישראל מחסלת שניים מאנשי הארגון ליד דמשק. בזמן שניסו להטיס רחפני נפץ לעבר ישראל, נסראללה אמר את זה. اذا قتلت اسرائيل اي من اخواننا اذا قتلت اي من اخواننا في سوريا نحن سنرد على هذا القتل في لبنان. אבל הנקמה הפכה לפרסה. חוליית נונטט של הארגון ירתה לעבר אביבים ופספסה. حزب الله اعتقد انه اوقع اصابات فاوقف العمليه وانسحب وبعد الانسحاب قال له الاسرائيلي ليك باي ذا واي هولي العاب كانوا سنه عبرا وايش الارجون علي جواد خوصه ليد دمشق نصراله يقدر بعبر مشوهه بروره كل ايش حزب الله لبناني شي اسرائيل تخسل بسوريا نحن ننكم بس تيروا ما هذا النكمه لو ما جاء بخشبون راجدل بمفصا شومر الخومات نيره ايش الارجون مش صال بجبول لبنان بين של מחד بحزب الله גם על זה נסראללה יהיה בנקמה, ובינתיים, נאדה. هذا دم اقول للاسرائيليين هذا دم صبرنا عليه ولكن ما تركنا ولن نتركه ايضا ويضاف الى حساب شهيدنا. לא רוצים לשמוע מה הכי גרוע מבחינת חסן? גם כשהוא כן הוציא לפועל נקמה ראויה, זה התחרבן לו. זוכרים שבקיץ היו דיווחים על ארגונים פלסטינים שיורים לעבר ישראל מדרום לבנון? ישראל הגיבה לירי. נסראללה, שניסה לשחק אותה כאילו הוא לא קשור לאירוע, שלח כמה חבר'ה כדי לראות טילים על ישראל. אלא שהטילים שוגרו מכפר דרוזי, ותושבי הכפר ממש לא זרמו עם הרעיון. כל זה קורה כשנסראללה נמצא בתקופה הכי רגישה בקריירה שלו כטרוריסט בינלאומי. בלבנון התחילו לחקור את נסיבות הפיצוץ בנמל ביירות, והשופט ארק אלביטר שמנהל את החקירה ממש לא בא לנסראללה בטוב. نحن الشعب اللبناني بدنا نحرر لبنان من الاحتلال الايراني ما بقى بدنا سلاح حزب الله بدنا ازدهار وبدنا سلام بدنا رواق وبدنا حياد لبنان. البيتار النصري مستعير كمي שבאמת רוצה לדעת למי היו שייכים אלפי הטונות של האמוניה החנקתית שהמיתו אסון הלבנון. חיזבאללה לא מעוניין שמישהו שהוא לא מהחבר'ה שלו יתחיל לבדוק אותו בציציות. אז נסראללה שלף את התותחים הכבדים ומתחיל להנדס את התודעה של הלבנונים. בעמל القاضي الحالي هذا عمل استنسابي وعمل سياسي وفي استهداف سياسي وما له علاقه لا بالحقيقه ولا له علاقه بالعداله. זה מעניין, כי נסראללה כל הזמן אומר שלחיזבאללה ולאנשיו אין מה להסתיר ושאין להם שום קשר לאסון בנמל ביירות.
אז ממה חסן כל כך מפחד? ובדן אלו לסייד חסן, אנתו עירפין, ונחנה עירפין, אנו אנתו מסכין אל-מלף אל-אמני בל-מרפא ובל-מטאר, ובטלי, מה פיקונו תאולו, אנו מלף ניטרט לאמוניום, פייט על בנין, 2750 טון, פייטו על בנין, ואנתו מה מעקון חבר? ליש עם בתפג'רו תחיי אליום? בשבועות האחרונים, הקמפיין של נסראללה נגד החקירה עולה מדרגה. איומים ונאומים חוצבי להבות נגד השופט אל-ביטר, ולפני כמה ימים הגיע אסי. הפגנה תמימה של חיזבאללה ותנועת אמל נגד החקירה התפתחה לקרב יריות ברחובות ביירות. 7 לבנונים נהרגו בתקרית ועשרות נפצעו. אז רגע לפני שחיזבאללה מאבד את הכבוד ברחוב הלבנוני, נסראללה הולך אול-אין. הוא דואג שכולם יבינו שהוא המגן האמיתי של לבנון, וכל מי שיוצא נגדו, בוגד. אז תראו, לצערי נסראללה לא עושה סימנים של מישהו שהולך להזדקות על הציוד. הוא עדיין המושך בחוטים בארץ הארזים, והוא עדיין נהנה מהתמיכה של איראן. אבל בניגוד לתפיסה שלנו שישראל היא האיום הכי גדול על נסראללה וחיזבאללה, אולי דווקא המצב הפנימי בלבנון הוא זה שעלול להפיל את סייד חסן. חשיפת האמת בכל מה שקשור לאסון בנמל ביירות היא קונצנזוס חוצה עדות בארץ הארזי. בקיצור, לא הולך להיות משעמם בלבנון בתקופה הקרובה, ולנו נותר לראות מי מצמץ ראשון.